שמי חזי ססון ואני רופא שיניים, בוגר הדסה משנת 95. השתתפתי היום בקורס של הרמת משך אחורי בהנחיית המומחה לשיקום דוקטור הנרי רון. הקורס היה הן תיאורטי והן מעשי. מאוד נהניתי מהקורס, אני חושב שיש לו הרבה אימפליקציות שיתאימו הן לפרקטיקה המעשית באופן מיידי, ואני בהחלט חושב שזה יהיה מאוד שימושי לכל רופא שמתעסק בשיקום.